הגמרא במסכת כתובות בדף ס"ז עמוד א', הגמרא שמה מדברת על אחד מגדולי העשירים של ירושלים. אחד מגדולי העשירים, ממש היה מיליונר, אבל לא מיליונר רגיל. והמיליונר הזה, בדף סמכבב עמוד בית, מוזכר השם שלו. זה היה נקדימון בן גוריון. ופעם אחת רבי יוחנן ראה, רבי יוחנן בן זכאי, ראה ריבה אחת, ילדה אחת, שמלקטת שעורים מבין גללי בהמתם של ערבים. והוא גילה שזה באמת היא. אז אומרת הגמרא, למה הוא קיבל את זה? כיוון שהוא לא עשה צדקה. שהבת שלו הגיעה לרעב כזה. שואלת הגמרא, הרי כתוב שהוא כן עשה צדקה? עונה הגמרא, שתי תירוצים. תירוץ אחד, לכבודו הוא דעבד. עשה את זה לכבוד הכבוד שלו. איך אמרת? הכל שואו. הכל שואו. רק שואו. והיא באה את אימא, כדי באה היא ללמה עבד לא עבד. כמו שהוא היה צריך לעשות, הוא לא עשה. זאת אומרת, בסדר, עשית, כל הכבוד, תרמת מיליון דולר, אבל כמה נשאר לך? 100 מיליון דולר. אז לא עשית כמו שצריך. ולכן, מה זה נהיה? זה נהפך לעונש התרומה שלך. המהרש"א, אחד מגדולי המפרשים, המהרש"א עצמו נולד בקרקה, בסביבות שנת שינת"ו, 1555, ונפטר בשנת שינצדיק ב' 1632, קצת פחות מ-400 שנה. הוא בהתחלה היה הרב בעיר חלם, זה העיר שמספרים עליה הרבה בדיחות. אחר כך הוא התמנה לרב באוסטרה. והמהרש"א על הדף, בדף ס"ז עמוד א', כותב, מה פירוש היא בית אמה לכבודו דעבד? מה זה לכבודו הוא דעבד? הוא עשה בשביל הכבוד שלו, נו. אבל מה עשה? האם הוא עשה כמו שצריך או לא עשה כמו שצריך? למשל דוגמה. צריך לתת מעשרות, נכון? יש לו 100 מיליון דולר. כמה הוא צריך לתת מעשרות? צריך לתת 10 מיליון דולר. עכשיו, את ה-10 מיליון דולר לפי התירוץ הראשון שהוא עשה את זה לכבודו, הוא נתן או לא נתן? תירוץ אחד בגמרא, לכבודו הוא דעבד, עשה את הכל רק לכבודו. תירוץ שני לא נתן מספיק, נתן 9 מיליון, נתן 8 מיליון. אז אומר המהרש"א, משמע שלפי התירוץ הראשון שלי, כבודו הוא דעבד, נתן כמו שצריך. אתה לא יכול לבוא לבונה, למה לא נתת מספיק? נתתי כמו שצריך, נתתי מספיק, נכון? רק מה? כיוון שלא עשה כן משום מצווה אלא לכבודו, הבלה שלא לשמה ונענש עליה. אומר, למה להעניש? למה להעניש? הרי בפועל הוא בא, הוא הציל נפשות, הציל. הוא עזר לאנשים, עזר. אז למה להעניש? אומר, כיוון שלא עשית את זה לשמה. בסדר. שואל עכשיו המהרש"א שאלה עצומה. יש לנו בגמרא בכמה מקומות אדם שאומר אתן סלע לצדקה כדי שיחיה בני. זאת אומרת, בן אדם אומר אני רוצה לעשות ביזנס עם הקדוש ברוך הוא. מה הביזנס? אני רוצה לתת סלע, זה סוג של מטבע לצדקה, כדי שיחיה בני. אומרת הגמרא בראש השנה בדף ד', הרי זה צדיק גמור. צדיק גמור! גם הוא עושה ביזנס, הוא גם עושה לא לשם שמיים.
אז אומר המהרש"א, פה הוא בסדר, הוא לא עשה בשביל בריאות, עשה בשביל כבוד. יש אנשים שבדרך כלל, שדרך אגב אצלם הכבוד זה בריאות, לא פחות. אם נותן לו כבוד הוא יחולה. אז הוא עושה בשביל בריאות, אתה אומר איזה צדיק גמור. הוא עושה בשביל כבוד, אתה אומר, או, מגיע לו עונש, שהבת שלו תחיה ברעב, שתצטרך להוציא שעורים מתוך צועה של חמורים של ערבים. שואל המהרש"א למה? עוד יותר, כתוב ובחנו נינה בזאת, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, גמרא בתענית דף ט, אסר בשביל שתתעשר. אז אפשר לתת בשביל להתעשר. מה פתאום לגבי נקדימון בן גוריון, זהו, באים הקשיחים עליו לגמרי. אומר המהרש"א דבר מפחיד ונורא, שצריך לצעוק את זה ברמקולים בכל העולם. ויש לומר, שהלא לשמה של כבוד הוא יותר גרוע מכל לא לשמה אחר. כשאתה מתכוון על מנת לתת בריאות, על מנת להיות מיליונר, על מנת לא משנה מה, זה בסדר. אבל כשאתה נותן על מנת לקבל כבוד, זה הלא לשמה הכי גרוע שיש, אז זה תקבל עונש. ורבים בדור הזה, אומר המהרש"א, זה הלשון שלו, הרבה אנשים בדור הזה, שמקבצים עושר שלהם שלא באמונה, איך עשית את הכסף? בוא נעזוב, יש דברים שאני לא יכול לספר. איך עשית? עזוב, עזוב, לא משנה. שמתנדב? $5,000, $150,000, $200,000, איך עשית? אתה מברר, פתאום יש לו איזה בית פריצות. קזינו, אימורים, חילולי שבת. אומר הרבה אנשים בדור הזה, לפני כ-400 שנה אומר את זה כבר, שמקבצים עושר שלהם שלא באמונה, ובחילול השם, כגזלת עובד כוכבים, בהם גונבים מגוי. הם מותר, הוא גוי. ומה הם עושים אחר כך מאותו ממון? ואחר כך מתנדבים מאותו הממון, להיות להם כבוד בכל שנה. ולתת להם ברכת מי שברך, אתה מכיר את זה? מי שברך אותנו יברך את הגביר, המרומם, המיליונר, המפורסם, הצדיק, החסיד, הענב. רודף צדקה וחסד, התלמיד חכם, בקושי יודע לקרוא. הצדיק, חיים גויה, מחלל שבת. רודף צדקה וחסד, הוא רודף אנשים, הוא לא רודף צדקה וחסד. עושים למי שברך, הוא קונה את המי שברך בכסף, לפני 400 שנה. אומר הרב, דבר מפחיד, ורבים בדור הזה שמקבצים עושר שלהם שלא באמונה, ובחילול השם כגזלת עובד כוכבים, ואחר כך מתנדבים מאותו הממון להיות להם כבוד בכל שנה, ולתת להם ברכת מי שבירך, להיות להם שם ותפארת. כבוד. ואין זה אלא מצווה הבאה בעבירה, ואין לעושר הזה מלח וקיום כדי המערכה. הוא אומר, הם לא יחזיקו מעמד עם העושר הזה. יעובדו. אתה בא, נותן נטו בשביל כבוד, ומכסף לא הגון, אתה חושב שזכות המצווה, גם מה אומרים במי שברך, זכות המצווה תגן בעדו ובעד ביתו, לא תגן ולא בעדו ולא בעד ביתו. המצווה נהפכת אליו לקטרוג. חמותו של המהרש"א, חמותו, מרת אידל, המהרש"א, השם שלו היה, מורנו הרב, רבי שלמה אידלש. למה אידלש? סליחה, רבנו שמואל, לא שלמה, רבי שמואל, רבי שמואל אליעזר אידלש. למה קרא לעצמו אידלש? על שם חמותו. חמותו הייתה מיליונרית שאין כמוה, והיא לקחה אותו לחתן, לבת שלה, ודאגה לו לכל מחסורו. ובינתיים מתפרסם השם של המהרש"א. הגיעו תלמידים, כל התלמידים שהגיעו היא פרנסה אותם, בנתה לו ישיבה, החזיקה אותו, רק שלא יבטל את לימודו. כל מה שצריך, הכל עליה. הכל עליה! אחרי שהיא נפטרה, בדקו
כמה כסף היא השאירה? מה מתברר? אפס. את הכל היא הוציאה לצדקה. את כל המיליונים, את הבתי, הכל, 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 הכל משכנה בשביל הישיבה. מיליונרית. הכל, הכל נתנה לחתן שלה. הוא תמיד היה משתבח בעד כדי כך שהמשפחה שלו הוא קרא על שמה. שבזכותה הוא יכל לשבת וללמוד. זה בן אדם, חמותו, הצדקנית הזאת, את כל הכסף, את כל העושר, על מה את מוציאה? על מה? זה לא, זה רק מוציאה, את לא מכניסה. אף אחד לא ידע את זה כל כך. היו בטוחים עם כל המיליונים שלה. בטוח נשאר משהו מהירושה. הכל נתנה לצדקה, הכל. מיליונרית. יש לה בתים, יש לה גינות, יש לה נערות, יש לה... הייתה במושגים ענקיים שאי אפשר להבין מה זה, לא בן אדם סתם שיש לו מיליון דולר הוא מיליונר. ממש, אחת מהגבירות הכי גדולות בדור. מגיעים אחרי 120 הישירה, אפס אגורות, אפס דולר. זה כשבן אדם לא נותן בשביל כבוד, כשבן אדם נותן בשביל המצווה, הוא נותן את כל כולו. למה? כבן אדם כשהוא נותן בשביל כבוד, הוא לא נותן את הכל, למה? אם אני אתן את הכל, כבר לא יהיה לי כבוד. בן אדם של 10 מיליון דולר. נתן, קיבל כבוד של 10 מיליון דולר. עוד שנה, נגמר לו 10 מיליון דולר. אז לא יתנו לו כבוד. מה הוא עושה? נשמור את זה שנה הבאה. מספרים על זה, זה בדיחה. היה פעם אחד רואה את חבר שלו, אומר לו, ברוך השם, השנה בפורים חבל על הזמן. מצאתי אביון אמיתי. קיימתי את המצווה בהידור. אז חבר שלו אמר לו, תגיד לי מי זה, אולי אני אלך לעזור לו. אמר לו, לא, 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 לא מגלה לך, אני שומר אותו לשנה הבאה. שומר אותו, שישאר לי אני לשנה הבאה. טיפש, מה אתה עושה? מה אתה עושה? לא, לא, הוא רק חושב על עצמו. יש הרבה אנשים חושבים רק על עצמם. היה פעם בן אדם אחד צייר. צייר איזה ציור מדהים, ציור של איזה 100,000 דולר. פתאום הגיע בן אדם אחד אגואיסט כזה, חושב רק על עצמו, שם כפפות, מתקרב לציור, הצייר אומר לו, תיזהר, תיזהר, הציור עוד לא יתייבש. אומר לו, אל תדאג, אני לא אתלכלך, יש לי כפפות. לא מעניין אותו שהציור של 100 אלף דולר זה, לא, אני לא אתלכלך, הכפפות יתלכלכו. הוא מזהיר אותך כי אתה הורס את הציור, יש אנשים שהורסים את העולם מהאגואיסטיות שלהם, מהמחשבה שלהם, גם שהוא תורם, מה הוא מתכוון? מי שברך אבותינו, הוא יברך וישמור וימצור, ולפי המחמאות, ככה הרב יודע מה הוא הולך לתרום. כל מחמאה עוד 10 דולר, עוד 100 דולר, עוד 50 דולר, כל אחד לפי התעריף. יש איזה עשיר אחד, לצערנו, שהשם יחזיר אותו בתשובה. הוא תורם הרבה כסף, אבל כל פעם הוא עושה שטות אחרת. פעם אחת הוא הולך לכותל המערבי, אוסף את כל האנשים וצועק, מי שעכשיו ישיר איתי בהתלהבות יקבל 100 דולר. מגיעים אנשים, נותן 100 דולר. זה בשביל ההופעה, זה צחוקים. איך אפשר לגוון את החיים האפורים שלי? נלך לכותל המערבי, כל האנשים המסכנים, כל האנשים שם, לא, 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 תשאירו לי, רקוד לפניי, שחוק לפניי, זהו. או, הוא פרסם עכשיו לפני פורים, מה הוא עושה? כל הילדים עד גיל 13 שבאים אליו, בבני ברק, כל ילד מקבל 100 שקל. רק ילדים. כמובן, עם מצלמות, עם עיתונים, כל מה שצריך, צריך לבוא מאורגן, כן? שיהיה מסודר. בשביל מה? בשביל מה כל הגימיקים האלה? בשביל מה? אתה רוצה לתרום, באמת? תתרום! לא, הוא לא רוצה לתרום. הוא רוצה את מה שבדיוק המהרש"א אומר. המהרש"א אומר, יש אנשים כאלה, שבאים ותורמים רק בשביל הכבוד. וכשאתה אדם תורם רק בשביל כבוד, יש לו בעיה, למה? אם לא נתנו לו כבוד מספיק, אז הוא מאוכזב, הוא לא ירצה לתרום פעם הבאה. תרמתי להם 1,000 דולר, מה? לא שמו אותי במזרח ליד הרבנים? דרך אגב, היה פעם איזה גביר אחד גדול, אבל לא היה מפגר, מה לעשות? אפילו לקרוא לא ידע. בקושי ידע לקרוא, סידור תפילה. יום אחד הוא הגיע לפרנס, זה שאחראי לגבי שם בבית הכנסת, אמר לו, תגיד לי, למה הרב יושב במקום כזה גבוה? ואני, המיליונר, לא יושב. אמר לו, תראה, הרב הוא הרב, מה? אמר, עזוב אותך. כמה יעלה לי לשבת ליד הרב? גבוה בבית כנסת, בבא.
אמר לו, שים $10,000, אתה בשבת הקרובה ליד הרב. קיבלת. מה זה $10,000 בשביל? טוב, הרב מגיע, יום שישי בערב, מי נמצא לידו? עוד כיסא לידו. שתק. כל התפילה, פלל, ותכנס. למחרת תפילת שחרית, גם. מוסף, גם. מנחה של שבת, העשיר מרגיש מבסוט, הוא כמו הרב. אבל הלו לא נעים, כבר שתי תפילות, הוא יושב ליד הרב ולא מדבר. רגילים לדבר עם החברים, שלדך. לא משנה תפילה לא תפילה, אבל צריך לדבר. אז פתאום הם הגיעו לצדקתך כהרראל, משפטיך תהום רבה. אדם הוא בהמה תושיע השם. כן, זה פסוק שאנחנו אומרים במנחה של שבת. אז תוך כדי שהחזן אומר את זה, צדקתך כהרראל, משפטיך תהום רבה. אדם הוא בהמה תושיע השם. הוא שומע את זה מהחזן, אומר, יש לי שאלה לרב. שהרב לא חושב שאני טיפש. אומר הרב, הרב, תגיד לי, מה קשור פה אדם ובהמה? מה אתה מכניס אדם ליד בהמה? מה הקשר? אומר לו הרב, זו שאלה טובה, את זה צריך לשאול אבל את הגבאי. למה הוא שם אותך לידי? מה אתה עושה פה? אדם ליד בהמה, מה אתה עושה פה? רק מה הוא עושה פה? פשוט, הוא שילם, הוא קנה בכסף. הוא קנה בכסף, שאתה קנית בכסף, קנית הכל. לצערנו יש אנשים שהם חושבים שהם כמו הקדוש ברוך הוא. האל הגדול, הגיבור והנורא, קונה הכל. מה זה קונה הכל? הקדוש ברוך הוא יש לקניינים על הכל. כל העולם הזה שלו. השמיים והארץ והים וכל אשר בם, החיות, הרמסים, הכל שלו. הוא חושב גם שהכל שלו. קונה הכל. קונה הכל. היה בזמנו של המהרש"א הקדוש הזה, באוסטריה, בעיר הזאת, הגיע מיליונר משה רייך. זה היה השם שלו. משה רייך הזה לא היה ירא שמיים, בכלל. אבל חשב שעם הכסף הוא קונה את הכל. הוא הגיע לעיר, לאוסטריה, והתחיל לתרום, אבל כמובן, כל מקום שהוא תורם, שלט ענק. להנצחה, לעילוי נשמת, כל מי שהיה קשור לרייך, עד אברהם אבינו, הוא מצא לו ועשה לו הקדשה. בבית כנסת הזה, בבית כנסת הזה. בבית כנסת הזה, בבית כנסת הזה, בבית כנסת הזה, בבית כנסת הזה. למה? שבכל בית כנסת שאתה נכנס, מה תראה? הגביר הגדול המרומה, משה רייך, שתרם לילו נשמת, אברהם רייך, יצחק רייך, מוישה רייך, נחמן רייך, פישל רייך, המציא, לא משנה, העיקר שיהיה את התרומה. מהבית הכנסיות עבר לבתי מדרשות. במשך 12 חודשים לא מפסיק לתרום, לא מפסיק לתרום. אחרי 12 חודשים, הוא שליח לראש הקהל, לגבאי, שהיה גם ראש הקהל, זה שאחראי לשרת את הקהל, כל מה שצריך, אמר לו, אני רוצה להתמנות פה, להיות אחראי על כל הקהילה. כבר יש לי מספיק כסף, תרמתי מספיק, אני רוצה להיות. ראש הקהל, האדם ירא שמיים, אמר לו, תראה, זה לא החלטה שלי, זה החלטה של הדיינים. הדיינים באים, פותקים את הבן אדם, אם הוא ירא שמיים, אם הוא בן תורה, אם הוא תלמיד חכם, ואז לפי זה הם יודעים איך למנות אותו, אי אפשר שאתה... הוא כעס כל כך, הלך בירר את כל השמות של הדיינים, ואת השם של הגבאי וכל המשפחה שלו, והתחיל להתנכל אליהם. עם הכסף, איך? המקולת השכונתית, יותר נכון העירונית של היהודים, שהייתה שם שכולם היו קונים ממנה את האוכל, לא כולם היה להם כסף לשלם לה. אז הרבה פעמים היו משלמים בהקפה. מה זה בהקפה? עוד חודש אני אשלם לך, עוד חודשיים. הוא הלך, קנה את המקולת. כשהוא קנה את המקולת, אוטומטית כל הפנקסים של החובות הגיעו אליו. קניתי, אני קונה גם את הלקוחות. כל האנשים שהיו קשורים לגוף שיכול לבחור על המקום, שלח להם שליח, אתם חייבים לשלם את כל התשלום היום. אנשים, אברכים, בני תורה אין להם, זקנים, נדחקו, ואם לא הם, לא מוכר לכם, תקנו מהגויים. לא נכנעו. הלך, קנה את המקווה העירוני, מקווה. ומי שרוצה להשתמש במקווה, בתנאי שיקבל על עצמו, שהבן שלו, שהיה עם הארץ גמור, חיים רייך, הוא יפסוק בכל ההלכות של נידה.
אם לא, אין מקווה. מקווה שלו. ראה שלא נכנעו לו, הלך קנה עם הכסף שלו את הבשר, את הקצביה של העיר, שהיה שם בשר כשר, והתחיל להעסיק פועלים גויים. והפועלים גויים היו מקבלים אזהרה עם רשימה איזה חצרות להזיק, איזה לא. החצרות של אנשי שלמה, אלו שאהבו אותו, אלו שהוא קירב, אלו שהתחנפו אליו, מלחכי פנחתו, מנשקי הרגליים שלו, הם לא היו מתקרבים אליהם. באים, מגיעים להם את הדברים, את הבשר, הכל בסדר. אבל אלו, הדיינים, הרבנים, הצדיקים, כולם, הם היו באים ועושים להם נזקים, מחליפים להם את הבשר שהיו קונים בבשר חזיר. עוד דבר ועוד דבר, כל דבר שיכול לענות את היהודים היה מענה אותם. משה, העיקר, עד שהם ישברו והם ייתנו לי להיות הבוס פה ששולט. עד שהם הגיעו למרשה. הגיעו כל הפרנסי העיר, כל הרבנים, הדיינים, רבנו, עד כאן, אנחנו לא יכולים יותר. לא יכולים יותר, לא יכולים. הוא לא מפסיק להתעלל בקהילה. כל מה שיש בשלטונות, מלשין עלינו, מציק לנו, אי אפשר, ויש לו כסף, אי אפשר ללחם איתו. המרשה חשב, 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 אמר להם, נראה לי, יש לי איזה דרך. התפלל כמה ימים, צם כמה ימים, תיקונים גדולים כמה ימים, ויצא לדרך. לקח כמה דינרי זהב, הגיע לרחוב המרכזי, ששם כל העגלות ישבו. כל העגלות. הגיע לאחד הרכבים, אחד העגלונים, הסתודד איתו בשקט, ונתן לו איזה 3 מטבעות זהב. כל העגלונים רואים 3 מטבעות זהב, העיניים שלהם נהפכות למטבעות זהב. זה משכורת של חודש. שואלים אותו, תגיד לי, מה אתה? מה הוא אמר לך? לא מגלה. למחרת, עוד פעם, מגיע לעגלון הזה, 3 מטבעות זהב, התלחש איתו בשקט. העגלונים שואלים אותו, ביום השלישי שזה קרה, הם כבר לא יכלו, הלכו הלשינו עליו לשר התחבורה. אמרו לו, יש פה עגלון, מסתודד עם איזה מיליונר אחד, 3 מטבעות זהב כל יום, והוא לא מוכן לגלות. מה זה? זה רק פתוח לא חוקי. תפסו את העגלון, עינויים, עד שהוציאו ממנו, אמרו לו, כן, האיש הזה רוצה להבריח מכס, להבריח את המס, והכתובת שלו זה כתובת זאתי וזאתי, והוא ביקש שביום שלישי אני אבוא לשם, לשעה 6 בערב, ואני אעזור לו, אבל לא תכננתי בכלל להיות, תכננתי רק לקחת את הכסף שלו. הם באמת הלכו לכתובת הזאת, שהוא מסר, ובאמת ראו שם את הבן אדם, הולך, מסתובב, עושה רעש, מביא עגלות, מביא מסחר. מתי? למתי? ליום שלישי, כמו שהעגלון הזה אמר. באמת כל המשטרה נעמדה על הרגליים, אמרו כנראה השיר הזה הולך להבריח, מס. שוטרים חשאיים ביום שלישי בשעה 5, שעה לפני השעה מתוכננת לצאת, הם פרצו לבית של משה רייך, שהיה יושן בכלל ולא ידע מהסיפור. תפסו אותו, הכניסו אותו לכלא עם כל המשפחה, לקחו לו את כל הכסף שלו. וככה הם נפטרו מהרשע הזה, משה רייך. אותו השיר שהיה, זה היה מהרשע בעצמו. שהוא בא ואמר להם את הכתובת שלו. הבן אדם שמשתמש עם האושר שלו להילחם באחיו היהודים, עם המעמד שלו, עם הכסף שלו, זה בן אדם שאין לו זכות קיום. אין לו זכות קיום. בן אדם שבא ומשתמש עם הכסף שלו כדי לקנות חבורה של חנפנים, כדי לקנות מלחכי פנחה, זה בן אדם שאין לו גב אישי, בן אדם שאין לו אלוקים. כי אם היה לך אלוקים, היית מבין שהכסף הזה לא שלך. הכסף הזה הוא רק אמצעי כדי שאתה תעבור ותעזור לאחרים. אם אתה רוצה כבוד בעד הכסף, סימן שאתה חושב שלך מגיע הכבוד, ולא למלך הכבוד. השם ירחם על נשמתך. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה לעשות צדקה באמת, מקרב לב, באהבה, בשמחה, ולהבין שאנחנו רק שליחים, אפילו לא שליחים קטנים, אולי שטיחים, לא שליחים. וכשאנחנו נעשה את רצונו כרצונו, הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע, ברכה, הצלחה, פרנסה טובה, אמן כן יהי רצון.